ברוכים הבאים ל-I Love Do It Yourself. איזה כיף שבאתם. אז רחפתי עם אלה בשטח. הם לא רעות בכלל. לא רעים. זה בריקסים, זה זכר. לא רעים בכלל. אז רחפתי איתם בשטח. אלו בלמי דיסק הידראוליים עם משיכת קבל. אני מאפשר לי להשתמש. להשתמש בנופים שיש להם ניתוק, ניתוק למנוע, לאופניים חשמליות. אז זה התחיל כפתרון זמני, עד שאני נהל על סט של בלמים הידראוליים, אחרי שהיו המצוינים שהיו פה קודם, כלבוב שלי עובר, שהם שימונו אמתי, שהם היו טובים מאוד לשבילים ולכביש, אבל פחות לסינגלים. אז כמו לחפתי סינגל קצר של 20 דקות עם סינגל בערך רבע שעה סינגל, ואז עוד איזה 10 דקות דיווש בשביל להגיע הביתה משם, הקצה שלו על כביש, כולל ירידות חזקות מאוד. הם תפקדו ממש טוב יחסית למשהו שהוא לא ידרע לי ארבע פיסטונים, יחסית שתי פיסטונים. התקעה שלהם הייתה יותר פשוטה קצת, אבל אז הם לא התחממו בכלל. עשיתי אתמול סינגל, אז בדקתי את הדבר אחרי התקנה, יצאתי אתמול לסינגל קצר של משהו כמו רבע שעה סינגל ועוד 10 דקות פידול חזרה, כולל ירידות קשות. הם תפקדו ממש טוב, ההתקנה שלהם הייתה גם פשוטה, הכיוון שלהם, האליימנט היה הרבה יותר קל מאלה שהם פיסטון אחד. המכנים הם בעצם פיסטון אחד, יש רק פיסטון אחד שזה, אז השני הוא קבוע, אתה יכול לכוון אותו, אתם יכולים לכוון אותו שיהיה כאן או כאן או כאן או כאן, אבל בסופו של דבר רק פיסטון אחד זה. אז אפשר יהיה להראות את זה. אז אלה הבלמים ה-MT200 של שימאנו, הם מצוינים, כן, לכביש ולשבילים. כאן הפיסטון הזה הוא, שימו אותו לא, הפיסטון הזה הוא קבוע, אתם מכוונים אותו פה על ידי מין בורג, ורק הפיסטון הזה זז, נראות? רק אחד זז. האליימנט של כיוון של כזה קליפר על על הרוטר, כדי שלא ייגע ושלא ישחק, אלא שיהיה באמצע והרוטר יעבור חלק, הרבה יותר מורכב מאשר זה בינתיים. פה היה לי הרבה יותר קל. הם לא התחממו ברכיבה של אתמול, ובדקתי איך זה מהטמפרטורה, בסדר, 30 ומשהו מעלות, 40 מעלות, גם הרוטר היה בערך 30 מעלות, 40 מעלות, תפקידו ממש נחמד. יכול להיות שזה יותר מגאפ, בכל מקרה זה נותן לי זמן להחליט איזה בלמים אני אתקין פה באופניים האלה, שאני יכול לנסוע איתם קצת יותר בשטח. וכמובן, לא רק שזה נותן לי יותר זמן להחליט, אלא כרגע אני משתמש עדיין בליברים הישנים, במנופים הישנים, שיש להם גם את הדריכה דרך קבל וגם את הניתוק מנוע חשמלי, כאלה אופניים חשמליות. אז הבלמים האלה ממש מפתיעים בינתיים. ה-MT200 כאמור הם בלמים מצוינים, אבל פחות לסינגלים, אני מוצא אותם פחות טובים לסינגלים בשבילי. הבלמים האלה כבדות, הם עכשיו שוקלות 21 קילו וקצת, אני כבד, אני בערך 95 קילו משהו כזה, צריך בלמים טובים. טוב, אז זהו, אז תראה בשדרוג הבא, יש מלא דברים בדרך, אני קונה כמו משוגע דברים באלי אקספרס, רוצה שדרג, יש מזלג בדרך, יש מלא דברים. אז ביי בינתיים. הגעתם לסוף, תודה שצפיתם, תעשו לייק, סאבסקרייב ולהתראות בפעם הבאה.